שנקרא, נכנסנו למערכת למדת אבות המלאכה. אני אעשה איזושהי סקירה ממש קצרה מה עברנו עד כה, כדי בעצם לדעת לאיפה אנחנו מגיעים ומהיכן. התחלנו בעצם מהמקום של הבנה שמאיסור של שבו איש תחתיו על יצא איש ממקומו ביום השבת, שמבטא את המקום של שבות, של שבתון, של אדם שאיננו עושה פעולות, והבנו שמדאורייתא האיסור מוסר משבו איש תחתיו לא תעשה כל מלאכה. בעצם לכאורה חשבנו בפרשיית המן שמרכז השבת היא שביתת האדם, שהאדם שובת מלזוז לנוע, כלשון ירמיהו, אם תשיב משבת רגליך לעשות חפציך ביום קודשי, ומדרשי ההלכה, פשטי פסוקים, 10 הדיברות פעמיים, פרשיית המקדש והמשכן, באה ואומרת לנו, כל העושה מלאכה מחללי המות יומת, לא יעשה מלאכה וכו', ולא תעשה כל מלאכה אתה ובנך. למה? זכור ושמור, בריאת העולם. הווה אומר, זה לא שבת האדם, זה לא שביתת האדם ממלאכה, זה יעוגד כדרבנן, כדין שבות, דרבנן. למה אני מקדים את זה? כי עוד מעט נראה במלאכת חורש את המחלוקת רבי אליעזר וחכמים על העניין הזה, שרבי אליעזר יגיד, חייב חטאת על המכבד והמרבץ, ואילו חכמים יגידו, שבות דרבנן, נכון? נגיע לזה עוד רגע. זאת אומרת, היסוד הראשון שלנו, שבת היא שביתת האדם לכאורה לפי פרשיית המן, ולפי כל רצף התורה מוכרע לפי רוב גדולי הראשונים, תחומי דרבנן, ולכן האיסור הוא לא תעשה כל מלאכה. מה זה כל מלאכה? יצרנות של האדם בעולם. לא שביתה מתנועה של האדם, לא עצירה של האדם, אלא שביתת האדם מלהתדמות לבורא להיות פועל בעולם, להיות יוצר בעולם. ולכן אני מחפש מלאכות שהאדם פועל בעולם ויוצר. השלב הבא הוא ההבנה של הפער בין יום טוב לשבת. שבת היא קביעה וקיימה, יום טוב זה ישראל מקדשים את הזמנים, אבל ההבדל המהותי לענייננו, לא תעשה כל מלאכה לשביתה, בשבת אסורות כל המלאכות היצרניות, ואילו ביום טוב כל מלאכת עבודה לא תעשו. נאסרו מלאכות העבודה. מה נמצאות פה ולא פה? מלאכת אוכל נפש, הבערה, הוצאה, ובלשון יותר חריפה, כלשון הירושלמי, כל מי בורר ואילך מותרות, או כלשון הרמב"ן, מלאכות היום, מדאורייתא, שהוא לא מדרבנן. דרבנן אסרו כל מלאכה שאפשר לעשותה מדאורייתא. שורה תחתונה, אפיון המלאכה בשבת הוא יצרנות. בסדר? השלב הבא, פתחנו את היסוד של מלאכת מחשבת עשרת תורה. נאמר לנו במשכן לעשות מחשבות בכסף והזהב. לומד מדרש ההלכה כל מלאכה שיש עימה מחשבה, כותבת הגמרא, מלאכת מחשבת עשרת תורה. מה הדוגמה הקלאסית שלה לזה? זורק. מה אתה עושה בזורק? אתה זורק לרוח. במזיק עם מאדים, פטור. למה? גרמה. בשבת למה אני חייב? למרות שבעצם מי עשה את המלאכה לכאורה? הרוח. זורק ורוח מסייתו מלאכת מחשבת עשרת תורה. לא רק שאתה הבעלים על המלאכה, אלא זה שאתה יודע להשתמש ברוח, זה מראה עד כמה בן אדם נמצא פה בתמונה. זה שאתה יודע לקחת זרע, לשים אותו באדמה ולצפות בסוף לאפות מזה לחם, זה בן אדם. זורע, עושה את כל התהליך ובסוף עושה לחם. ולכן, גם אם אתה יודע איך להשתמש ברוח, מלאכת מחשבת עשרת תורה, כי הכוונה שלך הופכת את זה לפעולה. ולכן, בתוך מושגי מלאכת מחשבת, בואו נסזור אותם, כי אני רוצה להשתמש בהם לעניין חורשת, תשימו לב עד כמה זה רלוונטי. מה המושגים שיש לנו? אינו מתכוון, נכון? פסיק, רישה. איפה בחורשת אתם פוגשים את המושגים האלו? יפה. הגורר, ספסל. האם יש לי פה פסיק רישה? אם זה מיטה, משהו כזה. בראשונים דנים אם כן, אבל בגמרא לא מופיע. וזה הדיון בהלכה למעשה, איך פוסק המחבר בספסל? בין גדולים, בין קטנים, מותר. כי רבי שמעון שאמר לא מתכוון מותר. והרי ספסל גדול זה פסיק רישה וכו',
נדבר על זה עוד. מה המצב השני? פסיק רישי. איפה אני רואה בחורש פסיק רישי? איזה גמרא מציגה לי את הקלאסיקה של ההתמודדות עם פסיק רישי? המנקש וכו', אמר אביי בשדה חברו ולא מתכוון. שואלת הגמרא, רבא ואביי פסיק רישי, מה עונה? באגם. בהתחלה היא עונה באגם, אחרי זה מה היא עונה? בארעה בחברי. מה המושג הזה שהכרנו? פסיק רישי, זה לא ניחא לי או לא אכפת לי. יש הבדל משמעותי שם בין האגם לשדה חבר? יפה, נגיע לעניות דעתי ודאי, אבל נגיע. שמתם לב מה קורה פה? כל אחד מהמושגים נפתח לנו עכשיו במלאכה, ואני, טענתי היא שאנחנו נבין אותו הרבה יותר טוב עכשיו, כי אנחנו מתחילים להבין את המלאכה עצמה. מה המושג הבא? מלאכה שאינה צריכה לגופה. מהו הדגם האב טיפוס של מלאכה שאינה צריכה לגופה? יפה. החופר ואינו צריך להפרה. למה זה לא מלאכה שאינה צריכה לגופה? למה זה לא עיר מתכוון? אם אני חופר ולא צריך להפר, לכאורה זה אינו מתכוון, נכון? אני לא מתכוון לחפור. מה הבעיה במה שאמרתי עכשיו? זה אוקסימורון. אני לא מתכוון לחפור. אתה מתכוון לחפור. אתה חופר, אתה מתכוון לחפור. אי אפשר להגיד שאני לא מתכוון לחפור, אלא אני לא רוצה שתעשה גומה בשביל לזרוע, אלא אני רוצה לקחת את האפר. אבל אתה מתכוון לחפור. אתה גורר ספסל, מה אתה עושה? גורר ספסל. כשאתה מסיע עגלה, עוד מעט נראה בהלכה למעשה במקרה שהבאתי לכם. תחשבו כמה זה מציאותי. אדם מטייל עם הילד שלו עכשיו בשבת בעגלה. מה לעשות? עדיין לא כל אזורי העיר סלולים. או נלך קרוב, גן סאקר. אדם שרוצה לחתוך שם בגן סאקר וללכת את כל הדרכי עבר שם. אז כבר חלק חצץ וכו' וכו'. מה קורה עם זה דרך עבר? בדרך כלל בתי כנסיות חדשים שבונים, לרוב זה מה שנקרא שטח עבודה. בסביבם אתה צריך לטייל סביב כל מיני מגרשי עפר למיניהם להגיע עם העגלה. חורש, אתה עושה חריצים כל הזמן, העגלה כל הזמן חורצת. אם זה אסור, בואו נלך יותר קיצוני. הלכתם פעם כשהיה גשם? אתה לא עושה גומות, אתה עושה שקבקעים. אתה לוקח את כל הבוט, חופר איתה. זה חפירות כל הזמן. מה הולכים לי בכלל לספסלים? זה הבסיס של ההליכה שלי. עושה חורים. בעצם אני צריך לברר מה זה חורש, או יותר מזה, מה זה מלאכה בשבת. כי כל תנועה שלי באוויר של החיים, בסוף אני עושה משהו. אבל איך עומדים את מלאכת מחשבת עשרת תורה ואת עולם הכוונה וכו', זה חלק מהסיפור. למה כאן במלאכה שאינה צריכה לגופה? כי ודאי שזו מלאכה. אדם שחופר, הוא חופר. אי אפשר להגיד לאדם שחופר בו, אתה לא חורש. הוא חורש, אלא מה? הוא לא צריך את זה לגוף במלאכה. בניגוד לגורר הספסל, שתסתכל עליו מהצד ואנשים יסתכלו מה יגידו שהוא, גורר ספסל, לא חורש. כשאתה מסיע עגלה, עכשיו אי פעם אני חורש, אם אתה עכשיו למדת בדיוק את הנושא של הסוגיה לא מזמן, אולי אתה תגיד, רגע, אולי אני חורש. אבל בבסיס, אנשים עושים עגלה של תינוק, הם בכלל לא חורשים, הם נוסעים עם עגלה. יש פה תגובה אגבית של חרישה, בסדר, נדון על זה. אבל כשאתה לוקח את חופר בקרקע, כשאתה לוקח כף ומוציא מהקרקע הזה, אתה חורש. אלא, שאתה לא צריך את זה למלאכה. ולכן זה יוגדר מלאכה, וזה יוגדר אני מתכוון. אבל התוצר של זה מה יהיה? פטור. והתוצר של זה יהיה מותר. זאת אומרת, בעצם כשאתה עושה מלאכה ודאית, אתה לא עושה אותה לסיבה הזאת. זה קיימים בדרבנן, ואומרים לך, אני לא רוצה שתעשה מלאכות. גם אם אתה עושה מלאכה, לא לצורך שלך, אני רוצה שלא תעשה. מתי זה יותר לך?
אם ישנם מספיק מצבים שתוכל להקל בדרבנן, בהפסד מרובה, לחולה או כל מיני דברים כאלה. לדוגמה, בדיוני רב של ראי, אולי יהיה לנו מצב שמותר לכם, אתה צריך לעקול, אתה צריך לחסות את הראי שנמצא בתוכו. דיון שקיים עם האפר לא ימות. מותר לאדם להכין אפר בבית, למרות שכשהוא לוקח את האפר הוא סוג של חופר, אם הוא ייעד את האפר הזה לכיסוי. באמת, הוא כבר לא חורש. בסדר? זה הגדר השלישי. מה זה? מוגע אותו בכיסוי אדם. של השחיטה בחו"ל. הוא יכול לצורך לכן הפעם לפני, ואז הוא מוצא. אז הלכה לבית כנסת גם יחשב בצורך מצווה, צורך העניין, צורך המחל באופן. או שעוד מעט נבין שהליכה לבית כנסת הוא אחד בגדר של אינו מתכוון. אותו דבר גם נראה, בהבלה. לכאורה המקרה היותר מורכב, אבל יש לו הכי פשוט. כי באמת יש פה מלאכת מחשבת בעזרת תורה. מחזיק לי הרבה אז יוצא מכל זה שפסיק רשת עצמו, חתיכת הראש, הוא לא דוגמה טובה לפסיק רשת. מה זאת אומרת? זאת אומרת, לחתוך את הראש של התרנגולת, לצורך הוא מלאכה שאין צריכה לגופה. הוא לא חלק מאינו נתקע. למה? בגלל שהוא המלאכה. כמו שאני אומר בפרק עושה דומה, אבל אתה לא יכול להגיד שאינו מתכוון, סוף סוף אתה עושה מלאכה. אז גם פה חתיכת הראש הוא השחיטה. אז אתה לא יכול להגיד אינו מתכוון, בגלל זה אסור. אז זה מצחיק לי שהדוגמה, האב טיפוס, הוא לא דוגמה של הכלל. אוקיי, השאלה היא יפהפייה, אני רוצה להתעסק באמירה של דוב ובעצם להגיד איפה הם נפגשים. מביא דוב את המקור של פסיק רשע ולא ימות. שואל דוב, אז על מה נאמר פסיק רשע ולא ימות? הרי פסיק רשע ולא ימות בפשט זה לא דרבנן, זה דאורייתא, נכון? זה מנטרל, זה לא מתכוון. זה אומר, כן, התכוונת. אומר דוב, רגע, פה אתה עושה את אותו דבר, זה ודאי קורה, ואז אומרים לי, זה מלאכה שעשה לגופה. למה לא להגיד את אותו דבר בפסיק רשע ולא ימות? אני עכשיו חותך ראש תרנגולת כדי להשקיף את השקים. למה, כמה, איך לא יודע, אני מוזר, אבל זה מה שאני עושה. זה מלאכה שאינה צריכה לגופה, לכאורה, נכון? התשובה בעיניי היא שאם יהיה פה מצב שבו, כמו במלאכת החופר, הפרשנות לשני הצדדים היא לגיטימית, אז אתה תהיה במלאכה שאינה צריכה לגופה. מה זה? כשאני חופר בקרקע ומוציא אדמה, אדם המסתכל מבחוץ, מה הוא יגיד? או שהוא עושה בורות, או שהוא לוקח עפר. אתם רואים טרקטור עובד. אם אתם תראו אותו עובד במשך 20 דקות, אתם תוכלו להגיד מה הוא עושה. האם הוא לוקח עפר, או עושה בורות. אבל, בדרך כלל, שתי הפרשנות הן לגיטימיות. כי לפעמים הוא לוקח את האדמה, ולפעמים הוא רוצה לעשות בור. שתי הפעולות רלוונטיות, ולכן בעיניי הפרשנות היא שתי האופציות. בשניהם אתה חופר. הצורך למה אתה עושה זו פרשנות אובייקטיבית להגיד בין אני צריך לעפר ובין אני חופר גומה. אתה מוריד ראש לתרנגולת. זה שאתה מוזר ועושה את זה לשני סכינים. בסדר, אבל אתה לא יכול להגיד אני לא הורג תרנגולות. אני מתכוון להרוג תרנגולת. אני עושה את זה ממניעים אישיים שלי שלא יודעת בסדר? אף אחד לא נדן על המניעים אישיים שלי. אני עכשיו זורע על מנת לעשות אקוסטיקה. בסדר. לא יודע למה וכמה איך אפשר לזרוע לעשות אקוסטיקה, אבל בסדר, תבוא. נחמד מאוד. זרעת, רצית שיצמח צמח, המניע הכללי שלך הוא אחר, בסדר. אני זורע כדי שיהיה לי דשא שהוא יהיה ריפוד טוב שאני אוכל לקפוץ עליו. ולא כדי שיצמחו דשאים. בסוף, אתה רוצה שיצמח הדשא. זאת אומרת, בעצם, המקום של המניע נסתר למה אתה עושה את זה אצלך, זה לא מעניין אותנו. מעניין אותנו אם התכוונת למלאכה. עכשיו, אם אתה חותך ראש לתרנגולת, אצל כל בני האדם, להרוג חיה זה יסוד מרכזי, וערכים נלווים לכל מיני סיבות למה אתה עושה את זה. כי אתה עצבני, כי אתה רוצה להשחיל סכין, כי אני עכשיו הורג את החיה כדי להרגיע את עצמו. בסדר? אדם שהוא מאוד עצבני, הורג חיה להרגיע את עצמו. האם אפשר להגיד שהוא לא הורג חיה? הוא יכול לבוא ולהגיד, לא התכוונתי להמית אותה? התכוונת להמית אותה, יש לך מניע נסתר למה אתה עושה את זה בעיות שלך, תשמור אותה מהצ'לה. בסדר, אבל אז אני... לא, ולכן אני אומר, איפה הדוגמה היותר פשוטה תהיה לשאלה שלך? מה קורה עם החילזון? החילזון
אני לא הורג את החילזון. שם יש פרוט שמה שאומר, אני רוצה שהוא לא ימות. נכון. זה לא שלא אכפת. אז יש לי סיבה אקטיבית להגיד, לא נוח לי שהוא ימות. כן, כן. ולכן זה מעיד שלא התכוונתי להרוג אותו. אבל למה זה ניתן לפרשנות בעיניי? כי כאשר אתה נותן לחילזון, אם תוריד לחילזון את הראש, או תלחץ לו על שקית הדיו כדי שיצא דיו ובסוף הוא ימות מזה שהוצאת לו את הדיו, זה ההבדל בין השניים. כאן אתה לא ממית אותו, אלא אתה רוצה לקחת דיו, ולכן ניתן לפרש את זה למה עשית את זה. אבל אם תבוא ותהרוג אותו, תוריד לו את הראש, אין בו הרבה פרשניות. אבל אז אנחנו מטיבים בבעיה, זה לא הדיון שלנו, אבל אם נגיע בפסיק שרק שאני עושה דבר שאי אפשר לפרש אותו לשני כיוונים, נכון? אמרנו בפסיק שזה רק שאני מוריד חתיכה של ראש ואני לא יכול לטעון אחרת. אתה יכול לטעון, אתה מוזר. אז אנחנו בלשון החוקתית, אנחנו אומרים, לפתוח דלת של מקרר ונפתח האור, זה אסור. למה? פסיק רשת, נכון? ונכלה. אבל פה זה לא מוזר. יש לי טענה אחרת שהוא מאוד טובה. אני אומר שוב, במקרה של המקרר, טענתי הייתה שזה לא כל כך פשוט להגיד שזה פסיק רשת וניחלה. זה פשוט להגיד שזה אסור. שזה איסור דרבנן, איסור דרבייתא. למה? כי כשאתה פותח דלת של מקרר, מה אתה עושה? אתה לוקח אופן. אתה רוצה לתת לך דוגמה מי אמר את זה? שער רבינוביץ' כותב תשובה שהאדם שהולך לכיוון מלון ונפתח... אבל בדיוק זה העניין, זה בגלל שהוא מקבל את הפסיק רשת של הרשב"א נגד כולם. והפסיק רשת של הרשב"א אומר בדיוק, לנעול דלת עם צבי בפנים, זה לא נקרא פסיק רשת. למה? כי אתה לא מתכוון, ויש לך דברים אחרים, וזה כל, אבל כל העולם חולק עליו. לא, אבל על מה הוא חולק עליו? זו השאלה שלי. האם הרב רבינוביץ' הפליג לכת בגדר ההיתר, או הפליג לכת בצמצום האיסור? אני מינימליסט בהרחבת ההיתר, אבל מקסימליסט בצמצום האיסור. יש פה פער בין שני חזיתות. הרב רבינוביץ' הלך ואמר, אני אלך לנקודת הקצה של הפסיק רשת בהיתר, ולכן כל מצב שבו זה לא יהיה בבסיס הפשוט, אני אתיר אותו. אני אומר, לא, יש גם דרבנן בתמונה. פסיק רשת לא אכפת לי, לא באופן אובייקטיבי לא ניחלה, לא בכל מצב אני אלך למקום של מותר. יש, כמו שאתה אומר, מלאכה שחצה לגוף הפטור, זה איסור דרבנן. לכן אני אומר, יש מקום שאני בא דן, האם מותר לעשות את הדבר. לפתוח את המקרר כדי ונדלק את המורה, בעיניי אסור. אבל לא בגלל שזה... אבל האם אסור דאורייתא? לא, בגלל שזה כן נוגע בפסיק רשת, אבל זה לא הטיפוס של פסיק רשת מדאורייתא. זאת אומרת, כשאני דן עכשיו במונח פסיק רשת, יש מקום שהגמרא שואלת, פסיק רשת ולא ימות. מה היא באה ואומרת? זה מתכוון. היא באה ושוללת את האופציה להבין שזה לא מתכוון. היא אומרת, זה מתכוון. לא על כל מצב בקלות, אני אגיד מתכוון, כי כל המצבים שהגמרא אמרה, אני נתן תשובה ובסוף אמרה, זה לא מתכוון. נכון? חוץ משני מצבים, בסוף, וכמעט את כולם היא מסיימת באמת, שזה לא מתכוון, שזה לא פסיק רשת, נכון? ואומר, הגדרת הבסיס של פסיק רשת מצומצמת, קח את הספסלים. אתה עכשיו גורר ספסל כבד, מה פוסק לשולחן ערוך? מותר. אבל כל האחרים באים ואומרים, אם זה כבד מאוד, יש מקום לאסור. ספסל קל, לשיטה הפוכה, בתוספות שהחמיר, גם פוסק מחדו שמותר, נכון? בספסל קל יכולת להרים אותו בידיים. זה שגררת אותו זה מעיד לכאורה וכו' ועדיין יתירו. למה? כי פה השאלה היא בתרכיב של שני הדיקים. א', עד כמה ודאי התוצר, ב', עד כמה זה שהתוצר ודאי מכיל את הכוונה שלי להיות ברורה ואובייקטיבית. זה לא אומר שזה שאני מכריע את זה כדגם מעל של פסיק רשת לא גורם לי בדיני דרבנן ובפסיק רשת דרבנן לחשוש לכל מיני מצבים. האם כשאתה פותח את הנורה, אני אומר, יש לי הרבה ענווה. בעיניי סביר שיבואו אנשים ויגידו, מה פתאום, זה פסיק רשת קלאסי. למה? למה היצרן שם לי נורות במקרר? למה אני מחזיק במשך השבוע את הנורה? אז אני המוזר. זה שאתה חושב שאתה פותח מקרר הנורה זה לא חלק מהסיפור, ובגלל שאתה עדיין בפרימיטיבי של העולם שלך. זה כמו שחלק מהדעות היו פעם של ללחוץ על מתג, זה גרמה להדליק את הנורה. היום, אף אחד לא יגיד לך ללחוץ על מתג זה גרם, נכון? יש, צומת, מוציאה איזה מתג של השעיה וכו', אבל בסוף, אני לוחץ פה, נדלקת שם הנורה, זה גרמה, אין קשר בין הדברים. לא, כי זאת דרך לעשות את הפעולה. אותו דבר, אם דין בהגדרה לפתוח את המקרר, אני רוצה תאורה כדי לראות וזה חלק מהסיפור, והיצרן יגיד, שמה אני מייצר לך? התשובה שאני אענה לו, אני כמעט לא מכיר אנשים שבודקים בקניית מקרר, האם יש נורה.
אולי יש. ברור שיש. אם אתה תגיע הביתה ולא יהיה מנורה, אתה נכנס. לא, אני אומר, אני אפילו אילולי הלכות שבת של היהדות, לא יודע אם הייתי שם לב אם יש שם נורה או לא, כי אתה פותח מקרר שיש אור במטבח. באמצע הלילה אתה... אבל תמיד, איך אתה מגיע למטבח? שהוא חשוך? מה כל הזמן? אתה מגיע... באמצע הלילה שמתקם, פתאום מאיר את כל הבית. הנקודה היא אחרת. יכול להיות שאפילו המקרר מואר לכתחילה כל הזמן. אתה לא בודק את זה, אתה לא מתעניין בזה אפילו. אבל אני רוצה אותו. אתה רוצה כן, אבל אני אומר, זה לא שיש כיבוי והדלקה אפילו. יותר? מקרר, אני קניתי מקרר, יכול להיות שאני לא עומד שם בפנים, לא בדקתי אף פעם, עם מלא שבת, זה גדול. ודאי למה ודאי? אתה גם יכול לחפות אותם בדלת פתוחה. מה זה? אתה גם יכול לחפות אותם לראות לא. בדלת פתוחה. זה אנחנו בשבת. אני אתן לך דוגמה אחרת. למה? לא חשבת על זה, זה נורא ידוע את כל הזמן. למה אני בפנים דולקת? יש עכשיו אפילו שהמורה זה עוזר לירקות, כן. טוב, בסדר. טוב, אז אני אומר, אמרתי, בתודעות האדם כל אחד נמצא עם תודעת האישית שלו, לכן גם אני אומר, אני חושב שאם המציאות, אם יוכיחו לי מספיק שאני טועה, עשו סקר אנושי, היהדות ככה היא עובדת. זה לא שאתה בא ואומר, ככה נראה לי וכו'. אתה בא במציאות, תוכיח אחרת. יבואו לדוגמה סתם, זו שאלה מרתקת על דינים של חוקי המדינה. יש גדולי ישראל שלא מקבלים את חוקי המדינה כדין מלכות, אלא כמנהג מדינה. הרב עזר בצל לדוגמה מהר נוף, ככה תופס את זה. מה זה מנהג מדינה? חוקי המדינה הם שיקוף לתודעת הציבור. זאת אומרת, כשאני בא עכשיו ודן על מעבר באור אדום וכו', יש את הדיון של המסוכן וכו' וכו', אבל יש את הדיון השאלה הבסיסית. האם רוב בני האדם עוברים באור אדום? התשובה היא לא. מכאן, שמנהג המדינה לא לעבור באור אדום. ולכן, לדינים מסוימים